לפני כ3 שנים פנה אליי פרופסור קווה, נשיא האוניברסיטה. הזמין אותי לפגישה. לקח אותי לסיור לאוניברסיטה המדהימה הזאת, ובסופה הוא אמר לי, האם אתה בא איתי ומוכן להקים פקולטה לרפואה? במהלך הדוקטורט שלי הייתי חודש באוניברסיטת טקסס. וחיפשתי מקום עבודה. אנחנו התחלנו את הלימודים בחול, ידיעה מוחלטת שאנחנו 6 שנים בהונגריה עכשיו. להפתעתי, או למזלי אפשר להגיד, נפתחה פקולטה חדשה. גם אתגר מאוד גדול, להקים משהו חדש. גם אפשרות להיכנס לאקדמיה. נפל עלינו כמו רעם ביום בהיר. ואז הבנתי. הבנתי את גודל, את העוצמה, את המשמעות. אנחנו בעצם הבאנו מדענים מהטובים ביותר בחוץ לארץ. מהרווארד, מייל, מסטנפורד, מהמקומות הכי טובים בעולם. אני יודע שהמון אנשים טובים בדרך הבינו את גודל המשימה, אולי את גודל השעה. זה אירוע היסטורי ממדרגה שאי אפשר לתאר אותה. פקולטה לרפואה מוקמת לשתי מטרות בעצם. קודם כל להגדיל את מספר הרופאים שמוכשרים בכל שנה, כדי גם לסייע לפיתוח של הצפון, לפיתוח של הגליל. אנחנו רוכשים כעת HPC Cluster, זה יהיה המחשב הכי גדול בכל הגליל. במעבדה שלי אנחנו נחקור את נגיף ההפטיטיס C ונגיפים אחרים. ואנחנו מתכוונים להשתמש בו לחישובי תרופות. גם לאלצהיימר וגם למחלות אחרות. כלומר, אנחנו מביאים גם מדע וגם רפואה לגליל, שזה, אני חושב, הייחוד העיקרי בעצם העובדה שהוקמה פקולטה חמישית לרפואה. קודם כל, פקולטה חדשה לרפואה, מזה 40 שנה, שזה מאוד מאוד מרגש. אני בטוח שהפקולטה תצליח במטרות שציבה לעצמה. זה יביא יותר סטודנטים ויותר חוקרים ויותר מוחות לגליל. במיוחד בזמן הזה, עכשיו שאנחנו כל כך זקוקים לרופאים חדשים. בשביל להשב, לפתח את הארץ, עד כמה שזה נשמע כמו איזושהי מנטרה ציונית כזאת, אנחנו עושים את זה. אני בעצם חוזה לנגד עיניי שאני הוזמן לטקס קבלת פרס הנובל למדען מהפקולטה לרפואה שלנו.